שלום לכם, צופי ערוץ כנסת, אתם בעניין בתווח. אנחנו בשבוע חדש עם תחושה ישנה, בוא נאמר כך, כאשר הנגיף הקורונה עדיין נמצא בתוך חיינו, הסגר מתחיל להיות יותר ויותר קשה על האזרחים. ובכל זאת יש כאן כנסת, הכנסת עודנה מתפקדת, ואנחנו מנסים להבין בעיקר בפן הכלכלי, אבל לא רק, לאן מועדות פנינו. הרבה נושאים על סדר יומה של הכנסת ושל הממשלה, ולשם כך הזמנו לכאן את יושב ראש סיעת כחול לבן, חבר הכנסת איתן גינזבורג, שלום לך. שלום יניר. יושב ראש ועדת הכנסת גם צריך לציין. טוב, בוא נדבר קודם כל ברמה הכלכלית. נדמה שאנחנו צריכים להתחיל לראות לאן הולך התקציב, כאשר ההחלטה על תקציב חד שנתי ודו שנתי לא נסגרה באופן סופי, אבל לא נשאר הרבה זמן, נכון? נכון. אנחנו בכחול לבן עומדים על מה שקבענו בהסכם הקואליציוני, שאגב מי שביקש את זה, זה היה ליכוד, לקבוע תקציב שיחול על שנת 2020, שזה עוד בעצם שלושה חודשים, זה מה שנותר עד שיעבור התקציב, והשנת 2021. זה בטח נדרש היום כשאנחנו מדברים על מצב שבו צריך ודאות למשק, צריך ראייה וודאות, אנחנו צריכים ליצור מנועי צמיחה למשק, צריכים ליצור רפורמות, ואת זה אפשר רק בראייה ארוכת טווח. ולראייה, שבוע שעבר, גם ראש הממשלה וגם שר האוצר הציגו תוכנית שמדברת על מענק מאבטלה למשך שנה. הנה תוכנית רב שנתית שמציגים אותה עכשיו והיא הולכת לעבור, ולכן אנחנו חושבים שאם נותנים לה, להבטלה, כך צריך לתת את כל המשק, אי אפשר לעבוד בחוסר ודאות, אי אפשר להעביר את תקציב ל-90 יום, ואנחנו נעמוד על כך. טוב, אז ציינת את התוכנית הזאת של כסף לכל אזרח, אפשר לקרוא לה, של 750 שקל לכל אדם באשר הוא אדם, ואחר כך תוספות לגבי הילדים. הביקורת, אתה בטח מכיר אותה, היא פיזור כספים, חוסר קריטריונים, העברת כספים שיכולים לעזור לאוכלוסיות מסוימות, לאוכלוסיות שלא צריכות את זה בכלל. נדמה שכחול לבן שוב פעם, אתה יודע, אומרת את שלה, נובחת אם תרצה, אבל השיירה עוברת. יש ישיבת ממשלה שדנה בנושאים האלה, אבל כעיקרון, כחול לבן מאמינה שזה נכון לתת כסף לאזרחים, זה נכון להעביר סכומים למי שזקוק, אבל צריך להעביר את זה למי שזקוק ולא לכולם באופן אוניברסלי. יש אנשים שזקוקים לזה ויש אנשים שלא זקוקים לזה, ולכן הממשלה היום יודעת לקבוע מי זקוק לזה, מי פשט רגל, מי מובטל, איזה עסקים קרסו. אפשר להם להעביר את המענקים האלה ולא צריך להעביר את זה באופן גורף. יש, זה המון כסף, זה הולכים לשפוך כסף על האזרחים בצורה לא פרופורציונלית ובצורה לא הגיונית. צריך להעביר את זה למי שנזקק לזה, למי שזקוק לזה, מי שצריך את זה באמת, ולעשות את זה בשכל. אני לא חושב שצריכים להיות מלא קריטריונים ולעשות בירוקרטיות, אבל כן צריך להעביר את זה בצורה מושכלת ולא סתם לפזר את זה להמונים. אז עכשיו אני אשאל אותך, אני אתפוס את מקומו של ראש הממשלה, והאנשים שתומכים בהצעה הזאת אומרים, ניסינו לעשות מענקים דיפרנציאליים, מענקים עם קריטריונים, וזה נתקע, זה נתקע באוצר, זה נתקע בפקידות, זה נתקע ברשות המיסים, זה לא קורה בפועל. אנחנו צריכים להציף כאן את השוק בכסף, כדי שהכסף הזה יזרים את הכלכלה, ואם היינו מתחילים עוד פעם עם קריטריונים, אז זה לא היה מתאים לזה, וזה לא היה מתאים לזה, ובסוף הכסף לא היה מגיע. אני בעד להעביר כסף לאזרחים, זה חשוב למשק, וזה חשוב לאזרחים עצמם, אבל לממשלה יש יכולת לעשות סינון, יש יכולת לקבוע שמי שמקבל שכר מסכום מסוים ומעלה לא יקבל את המענקים האלה. יש יכולת לקבוע שהעסקים שבהם קרסו, שבעלי העסקים האלה כן יקבלו, או מי שממשיך לעבוד בצורה רגילה ועסקיו לא נפגעו בצורה כל כך ניכרת לא יקבל את זה. יש לממשלה את היכולת הזאת, ולכן למה לא להשתמש בה? אי אפשר כל הזמן להסתתר באחורי הפקידות והבירוקרטיה. זה נכון שיש פקידות ויש בירוקרטיה, אבל יש גם יכולת להעביר כספים למי שנדרש, וזה מה שצריך לעשות. אבל עדך כחול לבן תתעקש שיהיה איזשהו קריטריון, לפחות קריטריון עליון, שממנו ועלה יש אנשים שלא יקבלו פשוט את הכסף, מהכנסה מסוימת? אנחנו, תראה, כחול לבן בעצמה תורמת כבר חודשים אחוז מהשכר שלה, ואנחנו נמשיך לעשות את זה. טוב, זה טיפה בים. נכון, זה גם טיפה בים, זה רק עניין של דוגמה אישית. כן. אבל אנחנו בהחלט בישיבת הממשלה הולכים לדבר על הדברים האלה, גם במסגרת תקציב, גם במסגרת המענקים, גם במסגרת תוכניות הקורונה השונות. צריך לעשות את זה בשום שכל ולגרום לכך, א', שאנשים לא יקרסו ולכן המענקים, וב' לתת להם ודאות ומנועי צמיחה למשק, שיוציאו את המשק מהמשבר הזה, זה לא ייגמר כל כך מהר. צריך לכן לעשות תוכנית שהיא ארוכת זמן, ואנחנו אומרים לפחות עד שנת 2021, כשבדרך
מכיוון שאנחנו נמצאים בעידן של חוסר ודאות, יהיו נקודות שבהן יהיה אפשר לתקן ולתקן עיוותים ולעשות שינויים שנדרשים ככל שידרשו כאלה. טוב, אנחנו עכשיו ברשותך נחזור כאן לזירה שבה אנחנו נמצאים, וזו הכנסת. הפוליטיקה. הפוליטיקה, ואתה עוסק בזה לא מעט כיושב ראש סיעת כחול לבן. במארג יחסים בין כחול לבן לבין הליכוד, אני מתרשם לפחות, אם אני מסתכל גם על הוועדה לבחירת שופטים, וגם על הוועדה שהציעה ועדת החקירה הפרלמנטרית, נדמה שכחול לבן נתפסים כילדים הטובים, אתם עושים הכל כדי שהכל יסתדר והכל יהיה בסדר, ואילו בליכוד יש אנשים שהם מרדנים יותר מכם בהחלטות הליכוד. איך זה יוצא ככה? תראה, אנחנו כשהצבענו בבחירות 3 פעמים רצינו להחליף את השלטון. לצערנו לא קיבלנו את המנדט, למרות שקיבלנו למעלה 1,200,000 מצביעים, וגם הליכוד לא קיבל את המנדט להרכיב ממשלה, ולכן היינו צריכים לקבל החלטה. החלטה מנהיגותית ואחראית, או בחירות, ותראה לך היום היינו בתקופת בחירות, או להרכיב ממשלה יחד בליכוד, למרות חילוקי הדעות. ויש חילוקי דעות. אני לא אומר שאין אפשר לטטט את זה מתחת לשטיח. ולכן אנחנו משתדלים להיות אחראים ולפעול על פי ההסכם הקואליציוני כפי שחתמנו עליו, וגם לפעול לטובת האזרחים כפי שאנחנו רואים את הדברים. יש פשרות בדרך, אני לא אומר שלא. אנחנו לא אוהבים כל דבר שקורה, אבל כשאנחנו מבינים שאנחנו נמצאים במשבר כל כך עמוק מבחינה בריאותית וכלכלית, ואנחנו פתרנו כרגע את המשבר הפוליטי, לא צריכים ליצור עכשיו עוד משבר פוליטי. ולכן אנחנו מנסים להימנע מהמשבר הפוליטי, השאלה אם ולהתמקד במה שחשוב לאזרחים עצמם. אם אתם לא מאבדים את הסיבות שבגינן הגעתם לכנסת, הגעתם לפוליטיקה, הקמתם את הממשלה, דרישות שלכם שהיו דרישות חשובות מאוד, כרגע איך נאמר, נדחקות לקרן זווית, כמו שאתה אומר, זה עניין של עיתוי, אבל בליכוד לא עוצרים את הדברים שהם רוצים להעביר, לא עוצרים את התמיכות שלהם בנושאים כאלה ואחרים, הם ממשיכים כמנהגם, אתם קצת חנונים, אפשר להגיד. אנחנו פועלים באופן אחראי כלפי הציבור, לא התפרקנו מעמדתנו, אנחנו עדיין עומדים בעמדות שלנו ופועלים גם על פיהם. בכל משרדי הממשלה שבהם שרי כחול לבן עומדים, אנחנו מיישמים את המדיניות של כחול לבן. בוא, לראשונה, מזה עשור, 50% בממשלה זה עמדות שונות ממה שהכרנו, זה עמדות כחול לבן. 50% משרדי הממשלה מקדמים מדיניות של כחול לבן, וגם בוועדות הכנסת, בוועדת הפנים, בוועדת החינוך, באים לידי ביטוי עמדות כחול לבן, כי מי שעומד בראש הוועדה הם אנשי כחול לבן. ולכן אנחנו עדיין עם העקרונות שלנו, אבל אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים בתקופת משבר, וצריך להתנהל בצורה אחראית. לא כל תאוותנו בידינו, גם לא תאוות הליכוד בידו. אנחנו נמצאים בפשרות וכך אנחנו ננהג. כרגע צריך להתמקד במה שחשוב לאזרחים. זה הכלכלה והבריאות. כל הפוליטיקה צריך לשים אותה בצד. טוב, אז אני עוד שנייה נחזור שוב פעם לכנסת, כי מעניין אותי לדעת איזה עוד מהלכים אתם עושים, אבל בוא נצא רגע החוצה ונסתכל על הפוליטיקה. אתה אומר באמת עמדות כחול לבן באות לידי ביטוי במשרדים. זה לא בידי ביטוי בסקרים, להפך, כחול לבן מתרסקת. עכשיו היא נעצרה באזור ה-11 מנדטים. מה הציבור לא מבין? תראה, אייף, אני חושב שהציבור מבין, כי היינו במגמת ירידה ונעצרנו שם. בסדר. ועכשיו אנחנו חושבים שאנחנו נגיע למקום של להתחיל לעלות, אבל הסקרים עכשיו לא כל כך חשובים. אנחנו לא בתקופת בחירות. לא, זה לא עניין, ברור שלא, אבל אתה יודע. אנחנו בתקופה של מצב רוח. בחירות יכול לצוץ כל פעם, אתה יודע. יאיר לפיד יריבכם, ואפילו נפתלי בנט הם עולים. כחול לבן היא חלק מהממשלה, וככזאת, היא אחראית על מה שקורה, היא גם אחראית על מה שקורה. אנחנו מנסים בכל כוחנו לעשות שינויים בתוך הממשלה ולשקף את האזרחים. אנחנו משתדלים, מקווה שאנחנו מצליחים לנהוג באחריות, גם אם אנחנו עושים פשרות בדרך, לנהוג באחריות ולעשות את מה שנכון לאזרחים. אני לא מתחרט לרגע שנכנסנו לממשלה הזאת יחד עם הליכוד, כי זה הדבר הנכון לעשות, זה הדבר האחראי לעשות בעת הזאת. אני עדיין מאמין בערכים של כחול לבן ובדברים שרצינו לקדם אותם, ואני מקווה שגם נצליח במעלה הדרך. כרגע אנחנו מתמקדים במה שחשוב, כלכלה ובריאות. לא נראה לי שאף אחד אחר מדבר על דברים אחרים, וגם לא משקבים אדומים. ראית את זה בכל הנוגע לשלטון החוק ויחס לבתי המשפט והדמוקרטיה. אנחנו שם ניצבים כחומה בצורה. אגב, בלי בכחול לבן, המציאות היום הייתה נראית אחרת לגמרי בחברה הישראלית, מבחינה שלטונית, מבחינת היחס לשלטון החוק. אנחנו גם בלמנו, גם עצרנו, ואנחנו גם מתכוונים לקדם הרבה דברים אחרים. עכשיו אתה אומר שאנחנו לא בתקופת בחירות והסקרים פחות חשובים, שזה נכון מצד אחד. מצד שני, זה יכול להיות רלוונטי בעוד כשנה, בנובמבר 2021, כי אנחנו כבר שומעים את הזמירות האלה מהליכוד, שמדברות על כך שמה בני גנץ יכול להיות ראש ממשלה עם תמיכה של 10 מנדטים בציבור, עם תמיכה כזאת קטנה, עם פחות מ-10% מהציבור שתומך בו.
זה גם בעייתי, כלומר, זה יכול בסוף לשקף על ההחלטה שאם גנץ יהפוך מחליפי לראש ממשלה. דבר ראשון, יש הסכם קואליציוני, כפי שאמרתי קודם, ואנחנו נעמוד על כך שגנץ יהיה ראש ממשלה בנובמבר 2020. לא יהיה לכם הרבה מה לעשות אם הליכוד לא ירצה. ככל שנגיע לשם, אנחנו מאמינים שנגיע לשם, גנץ צריך להיות ראש ממשלה, ואנחנו מאמינים שהוא יהיה ראש ממשלה. מעבר לכך, אתה כתב פוליטי מכונן, ואתה יודע בעצמך שבתחילת תקופת הבחירות הקודמות, יש כאלה מפלגות שהתחילו עם 15 מנדטים וגמרו עם 6 מנדטים, והפוך, יש כאלה שהתחילו והיו ככה עם חד ספרתי וגמרו עם דו ספרתי ויותר מזה. ולכן אני אומר, לא יותר מדו ספרתי, כן, אבל במספרים ניכרים, ולכן אני אומר, אנחנו מוקדם. מוקדם מדי לדבר על הדברים האלה, אנחנו לא בתקופת בחירות, אנחנו נמצאים בתקופה של מצב רוח, אנחנו ערים למה שקורה ברחובות, אנחנו עוסקים בעיקר בזה, אנחנו מאמינים שאם נעשה את הדברים הנכונים בתוך הממשלה ובכנסת, הציבור יוקיר לנו על זה תודה, ואנחנו נראה את זה בתוצאות הבאות, שיהיו מי יודע מתי. מה כחול לבן עושה למען הציבור בנושא הקורונה, כמו שאתה אומר, בנושא המצב רוח? איפה היא תורמת? תראה, זה לא נשא מצב רוח. במשרדים אתה אמרת מצב רוח. כן, לא, בנושאים שעליהם אנחנו, במשרדים שעליהם אנחנו אמונים, אנחנו כל אחד בתחומו, גם בכלכלה, גם ברווחה, גם בתרבות, גם בתיירות, בכל אחד מה, כמובן משרד הביטחון. השאלה אם אתם, העמידה שלכם, גם בעניין התרבות וגם בעניין התיירות, העמידה שלכם או של השרים, של זמיר ושל טרופר, בדברים האלה של לנסות בכל זאת להשאיר את המקומות האלה פתוחים, להשאיר בכל זאת המלונות פתוחים, בסוף מה שקורה שנתניהו לוקח אותם כסירים לעזאזל ואומר, בגללם אנחנו מידרדרים ואנחנו לא מגיעים לסגר. האם זאת לטובת הציבור? טוב, יש גבול עד כמה אפשר להאשים אנשים בקורונה, כן? אבל וגם לא את כחול לבן, אני מאמין שיש גבול, אבל אנחנו בכל מקום שבו נמצאים, בטח במשרד הביטחון בראשותו של בני גנץ ובעוד מקומות אחרים, באים ומתעסקים בדיוק במקומות שכואבים לאזרחים ומנסים לפתור אותם, גם בתחום הרווחה, גם בתחום הגמלאים והאזרחים הוותיקים, בתחום החיילים הבודדים, בהרבה מאוד תחומים, כמעט בכל תחום, עוסקים בנושאים שקשורים לקורונה ומנסים למצוא פתרונות. אנחנו, בזכותנו, אני מזכיר לך, לא היה קבינט קורונה, אנחנו הקמנו את קבינט הקורונה, לפי דרישה של כחול לבן, שתתמקד בדיוק בדברים שכואבים, והקבינט הזה התחיל לתפקד, ומתחיל לתפקד יותר ויותר טוב, ואני מאמין שבסופו של דבר נצליח להתגבר גם במשבר הבריאותי וגם על המשבר הכלכלי. טוב, אני רוצה לשאול אותך, כי כשהובאה, למי שלא זוכר, הצעה של בצלאל סמוטריץ' להקים ועדת חקירה פרלמנטרית לסוג של חקר השופטים, ניגודי העניינים של השופטים בעליון, אז עשיתם את הבלגן שלכם, הצלחתם למנוע את העניין הזה, אבל גם היה שם רמז, גם מאשכנזי ומאחרים, שבו יבוא ואנחנו ננקום את נקמתנו, ונדע להחזיר לכם מה שנקרא רעה תחת רעה או טובה תחת טובה, תלוי מסתכל. איפה זה עולה? איפה אתם הולכים לממש את ההבטחה שלכם, לא לתאם את ההצבעה שלכם מההסכם הקואליציוני? זה אמור להגיע במה, באיזה הצעת חוק? אנחנו לא עוסקים בנקמות פוליטיות. אנחנו עוסקים בחיי... יש לכם פה שפיל. יש לכם פה שפיל לעשות, לתמוך במשהו שלא הייתם תומכים בו בגלל המשפט הקואליציוני. אנחנו עוסקים בדברים, דבר ראשון החשובים, כפי שציינתי כמה פעמים ברעיון הזה, כלכלה ובריאות, ובכל הנושא של תחומי החיים בישראל. יש לנו עקרונות ואנחנו נצביע עליהם בכנסת, כפי שאנחנו מוצאים לנכון, בנושאים שהם מעוגנים בהסכם הקואליציוני, אנחנו עומדים בהם, כמו שאמרנו, ויש דברים שמבחינתנו הם קווים אדומים, ושם אנחנו נעצור. והוכחנו את זה בשבוע שעבר בהצבעה, כנגד ועדת החקירה על שופטי בית המשפט העליון. לא נראה לי שמישהו בציבור הישראלי חושב שזה הזמן, אם בכלל צריך, לעשות את הדבר הזה, וברור שזו הייתה מין, אפשר לדבר בצורה לא התרלה, כן? כן. של ימינה כלפי הליכוד, ולצערנו, הליכוד בחר להתנהג כמו שבחר, זה היה חוסר אחריות לדעתי, כי זה ערער את יציבותה של הקואליציה, אם התוצאות היו נראית אחרת. לשמחתי, הצלחנו למנוע את זה ולהוריד את ההצעה בסדר היום, ואנחנו משם מתקדמים לטיפול במה שבאמת חשוב. אני ספציפי, הצעת חוק שגם שר משפטים דיבר עליה, בנושא פונדקאות להורים יחידניים, לגברים ולנשים, זה משהו שאתם תצביעו בעד ותקדמו, חרף התנגדותם של המפלגות החרדיות? אני הצבעתי בעד, ואנחנו מנסים למצוא פתרון לדבר הזה. זה חשוב לנו, אני חושב שזה חשוב להרבה מאוד אנשים בישראל. היית היחיד אבל, אני מדבר על העשייה שלך. נכון, אבל אנחנו מנסים באמת, שר המשפטים הודיע שהוא מתכוון להביא פתרון לנושא הזה, ואנחנו מנסים להביא פתרון, אנחנו מנסים בהידברות עם השותפים שלנו, אנחנו מנסים להגיע איתם להסכמות כאלה או אחרות, דברים יצירתיים, כדי לקדם נושאים שחשובים לנו. אנחנו לא עושים הכל בכפייה, או כמעט שום דבר לא בכפייה, אלא בהידברות, וזה אולי הדבק שמדביק פה את הממשלה הזאת, ממשלת הסכמות, ממשלה שצריכה להתקיים תחת הידברות ולא בכפי ידיים.
אני מקווה שהדברים האלה יבואו לידי ביטוי במעלה הדרך. טוב, לקראת סיום אני אשאל אותך שאלה כללית. אתה מרוצה מתפקודו של ראש הממשלה נתניהו? תראה, אני לא מחלק ציונים לאף אחד מהפוליטיקאים. בסדר, עדיין. אז אני... דעתך קיימת. אז אני לא מחלק ציונים. אנחנו נמצאים בתוך הממשלה כדי להשפיע על המדיניות שלה. אנחנו משפיעים על המדיניות שלה. עמדות כחול לבן באות לידי ביטוי. אני סומך על ממשלת ישראל שתדע לעשות את הדברים כמו שצריך. ממשלת ישראל, אתה לא מציין ספציפית. ממשלת ישראל, כל מרכיביה. ואנחנו פה בכנסת נמצאים כדי לפקח ולבקר אותה. ולעמוד מנגד, ולראות איך אפשר לאזן אותה. זה התפקיד שלנו כפרלמנטרים. הבטחתי שאלה אחרונה, אבל אני לא יכול בלי להתייחס למהומה שקרתה כאן בשבוע שעבר. אנחנו נתפק. כן, יושבת ראש ועדת הקורונה, אתה העלית לי את הרעיון הזה לגבי הכנסת וחשיבותה. אז יש את החוק שהוא חוק עוקף כנסת והצווים שאנחנו רואים אותם מגיעים יותר ויותר, מגיעים לכנסת אחרי שכבר נכנסו לתוקף. בשבוע שעבר ועדת הקורונה ביטלה שני צווים שהיו עם הבריכות וחדרי הכושר. בליכוד שלחו לך מיד מכתב, אתם בכחול לבן בהתחלה אמרתם, אנחנו, אם הליכוד ירצו להדיח את שאשא ביטון לא נוכל לעצור כי כתוב בהסכם הקואליציוני, כמו שאתה אומר שכל אחד דואג או אחראי על חברי סיעתו, אחר כך אמרתם לא ניקח בזה חלק, שזה עוד פעם ללכת עם ולהרגיש בלי או ללכת בלי ולהרגיש עם. מה אתה חשבת על הניסיון ההדחה של שאשא ביטון? הדבר שאני רוצה לתקן אותך, כי זה לא חוק עוקף כנסת, זה בדיוק תפקידה של הכנסת. הממשלה תפקידה להיות הרשות המבצעת ולבצע, ואנחנו צריכים לאזן את זה, ואנחנו יכולים תוך שבוע לבטל, לשנות או לאשר את הצווים שהממשלה עושה. זה בסדר גמור. תראה, זה מרומת האלוהים הייתה. אין פה עקיפה של כנסת. אוקיי. לגבי ההדחה של שאשא ביטון, באמת קיבלתי פנייה מיידית לכנסת ועדת הכנסת ולהוביל תהליך של החלפת היושב ראש, לא היה מקובל עליי ולכן גם לא כנסת ועדה, וראית, מעלינו עוד מהלך שמבחינתנו לא היה מקובל, ואמרנו, מהצד הזה אנחנו לא ניתן לזה יד, מצד שני, אני לא יכול לקבול לליכוד או לאף מפלגה אחרת, מי יהיה חבר ועדה או יושב ראש ועדה, אם הוועדה הזאת שייכת לאותה מפלגה לפי הסכמים הפוליטיים שיש פה בתוך הכנסת. כמו שאף אחד לא יגיד לכחול לבן מי ישמש באיזה תפקיד בתוך הוועדות ששייכות לנו, אני לא יכול לקבול לליכוד. אנחנו כן לא היינו מוכנים לקחת חלק במשחק הזה של להזיז הצידה חבר כנסת שעושה תפקידו בצורה כל כך מיידית, בלי שום דיון, באופן מוחלט, מהר מהר. את זה מנעתי וזה יצרתי, ואני שמח שגם הליכוד התעשתו ולא הגיעו לכך. בעיקר בגלל זה, כי אם היו לוחצים אולי לא הייתה לך ברירה, ובעיקר המשפט האחר... אפשר ללחוץ ויש לי הרבה ברירות. אבל המשפט שלך שאומר שבסופו של דבר אני לא יכול לעצור, זה אולי הביקורת כלפיכם, שבסוף אתם אומרים, אנחנו כל כך נצמדים להסכם הקואליציוני והערכים שלנו, שאתם חבריכם בוועדה, תמכו בהצעה של שאשא ביטון להחריג שני צווים. זאת אומרת, הייתה שם תמיכה, ואז בסוף ברגע האמת, יכול להיות שאם הליכוד היו לוחצים חזק, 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 כמו שאתה אומר, בסוף לא הייתה לי ברירה. תראה, אני יכול לומר לך שהם לחצו חזק, ואני עמדתי על שלי ולא כנסתי את הוועדה, ולכן המהלך הזה בסוף לא קרה. בין השאר, כי הליכוד הבין, יכול להיות שמה שקרה זה היה אולי צעד פזיז, או מה שקרה אינסטינקט לא בריא, מהיר מדי. אבל הדבר הזה נעצר, טוב שנעצר. אני שמח שכך קרה, ואני מקווה שהדברים האלה לא ישנו. בכל מקרה, גם אם ירצו להחליף, ויש כל הזמן אגב, כל הזמן יש חילופי גברי בין חברי הכנסת בוועדות השונות, זה זכותם הלגיטימית של כל סיעה להחליט מי יכהן באיזו ועדה ובאיזה תפקיד. כל עוד הסיבה היא הגיונית ולא נקמנות. אני לא בודק את הסיבות של למה רוצים להחליף. עובדה שפה כן. אני לא יכולתי למנוע החלפה אם היו רוצים להחליף. לא הסכמתי שזה יהיה בצורה מיידית, מהירה, עוד לפני הצבעה, גם את זה, גם זה ביקשו ממני לעשות את זה לפני הצבעה, לא הסכמתי. רוצים להחליף, אין שום בעיה, יש פרוצדורה מסודרת, נעשה אותה כמו שהדין מחייב, ולא על פי שליפות. מזל שיש את הפרוצדורה. וגם מזל שיש את כחול לבן. נכון, בסדר. זה אתה כמובן אומר. אני רק יוסיף ואומר, אתה אופטימי לגבי הישרדותה של הקואליציה? אמיתי, אבל לא עכשיו. אז אני אומר לך, אני מקווה שכן. אני חושב שזה חשוב לאזרחים, זה חשוב לחברה הישראלית. לא נראה לי שעל המשברים הכלכלי והבריאותי, חסר לנו עכשיו גם משבר פוליטי. נראה לי שחווינו מזה די בשנה וחצי האחרונות. אנחנו עכשיו צריכים יציבות בהקשר הזה, למרות הבעיות והחיכוכים, וצריך להתמקד במה שחשוב לאזרחים. הפוליטיקה עכשיו זה לא הדבר החשוב. אוקיי. חבר הכנסת איתן גינזבורג, יושב ראש ועדת הכנסת, יושב ראש סיעת כחול לבן, תודה רבה לך על הדברים האלה, ואנחנו לא ניפגש כנראה. תודה, יניר. תודה. ותודה גם לכם שהייתם איתנו כאן בעוד תוכנית של יניר מטווח. כפי שאתם שומעים, יש הרבה מאוד נושאים, ואפילו לא נגענו בסיפוח. זוכרים את הדבר הזה? גם זה אמור אולי לחזור לחיינו בחודשים הקרובים, כמובן שזה תלוי בקורונה. הרבה נושאים ודברים שחשובים, חשוב לשים לב אליהם וכיצד הם מתקדמים. בכל מקרה, זה מה שהספקנו היום. בפעם הבאה אולי נספיק יותר עם חבר כנסת נוסף, ואנחנו נתראה כאן להתראות.